שלום לכם. את דניאל אני מכיר לא מעט שנים שבמהלכם למדתי ממנו המון. דניאל הוא מחנך בבית ספר, אבל לא סתם מחנך. מחנך בחסד, וההוכחה לכך היא שלמרות השנים הרבות שהוא עוסק בחינוך, הוא עדיין חדור בתחושת שליחות וברעננות, כאילו רק אתמול הוא התחיל לחנך. כששאלתי אותו פעם מאיפה הוא שואב את הכוח הזה, הוא סיפר לי את הסיפור שלו. אנחנו, אהרון, מכירים הרבה שנים, הוא אמר. שאלת את עצמך פעם, למה אני עוסק דווקא בחינוך? כשתדע, תבין מאיפה אני שואב את הכוח הזה. כשהייתי ילד, סיפר לי דניאל, לא הייתי ילד רגוע בכלל, אלא שבאותם ימים לא הייתה למורים מודעות ולא שמץ של מושג בהפרעות קשב וריכוז, וכל מה שאנחנו מודעים היום, בטח לא איך לטפל בזה. לכן, כל הילדים והמורים בבית הספר התרגלו לעובדה שאני חלק מהנוף של חדר המנהל. יש מנהל, יש לו משרד, ויש את דניאל שתמיד עומד ליד המשרד של המנהל ומחכה לגזר דינו. תמיד שהם עברו שם, הם פגשו אותי, ולא צריך להיות מבין גדול בחינוך כדי לדעת שההסדר הזה, אהרון, לא תרם יותר מדי לדימוי העצמי שלי, שממילא היה על הקרשים. אבל מי ששבר אותי לגמרי, אהרון, היה אחד המורים בבית הספר שכנראה חינוך לא היה התחום החזק שלו. באחד הימים הוא עבר ליד החדר של המנהל, וכשהוא ראה אותי שם, הוא צחק ואמר לי בזלזול, אתה יודע, דניאל, בזכותך ההורים שלך ילכו ישר לגן עדן. אתה יודע למה? כי את הגיהינם אתה דואג שהם יעברו כבר בעולם הזה. ואז כשהוא סיים, הוא הלך לדרכו. אתה יודע, אהרון, אם מורים היו יודעים כמה שנים משפט כזה יכול ללוות ילד, אין לי ספק שהם היו מעדיפים לאכול גחלים ולא לומר אותו. אבל המורה הזה כנראה בכלל לא היה מודע לסערה שהתחוללה בלב שלי. אני, אהרון, אני הגיהינם של ההורים שלי, בגללי הם ימותו מהר יותר. מה, גם בזה מאשימים אותי? אתה לא הכרת אותי, אהרון, הוא אמר. בתור ילד הייתי מחוספס, עקשן, מרדן, בקיצור כל התכונות שילד מהסוג שלי מפתח כדי להגן על מעט הכבוד העצמי שעוד נותר בו. אבל למרות הכל, נשברתי לרסיסים, התיישבתי על הרצפה ליד החדר של המנהל והתחלתי לבכות, ולא היה אכפת לי מכלום, לא מהמורים, לא מהתלמידים, לא מהחברים. ישבתי על הרצפה ובכיתי על עצמי. אלא שבדיוק אז המנהל יצא מהחדר והכניס אותי מהר לתוך החדר שלו, ובכמה דקות, אהרון, הוא שינה לי את החיים ולתמיד. הוא הושיב אותי מולו, נתן לי טישו לנגב את הדמעות, לקח גם כמה לעצמו. למה? כי הוא בכה איתי, אהרון. לא כאילו, באמת בכה, אפילו יותר ממני. אתה יודע, אהרון, עד אותו רגע, בחיים שלי לא ראיתי מבוגרים בוכים, בטח לא מנהלים, לכן כשראיתי שהוא בוכה, זה כל כך טלטל אותי. לא, הרי לא אמרו שבזכותו ההורים שלו ילכו ישר לגן עדן. כשלא הבנתי למה הוא בוכה, שאלתי אותו. וככה המנהל אמר לי, אני בוכה, דניאל, בגלל שלמרות שאני מרגיש ויודע בדיוק מה עובר עליך, אני לא יכול לעזור לך. אני יודע שאתה מרגיש שאתה כלום, שאתה בטוח שאין לך סיכוי להצליח, שאתה גמור עוד לפני שהתחלת את החיים, ושאין בך שום כישרון שיש לחברים שלך. אבל זה לא נכון, דניאל. אני מכיר אותך. אתה הרי מבלה אצלי יותר מאשר בכיתה. אתה אולי לא שמת לב, אבל כשאתה יושב ליד הדלת שלי, אני מסתכל עליך מהזווית של העין. ראיתי יותר מפעם אחת, דניאל, את הרגישות שלך לילדים, את כוח הנתינה שלך, את תחוש הצדק שהקדוש ברוך הוא טבע בך. אתה יודע, דניאל, אתה ילד צדיק, אתה כמו אלוף מרוצים שמחכה למכונית שלו. יש בך המון כישרונות שהייתי מאחל שיהיו גם לי, אבל כדי להשתמש בהם, אתה צריך להאמין שהם קיימים בך. אתה כמו נהג מרוצים שצריך לבנות את מכונית המרוצים שלו בעצמו. שאלת את עצמך, דניאל, למה אני אף פעם לא שולח אותך הביתה? למה אני לא מבקש מההורים שלך להעביר אותך לבית ספר אחר? בדיוק בגלל זה. כי אני לא מוכן לוותר עליך. כי אתה יהלום, דניאל. כי יום אחד, כשאתה תהיה
איש חשוב ומפורסם בגלל כל הכישרונות שלך, אני אוכל להתגאות ולומר שלמדת בבית הספר שלי. אתה מבין, דניאל? המורים כאן אולי לא כל כך, אבל אני מאמין בך. אני יודע שכל החוכמות שאתה עושה לא מתאימות לך, וגם אם מאוד תשתדל להוכיח לי שאני טועה, אני לעולם לא אאמין לך. אתה, דניאל, ילד מושלם. אתה מושלם גם אם תהפוך לי את כל בית הספר. אלא שלילד מושלם, דניאל, לא מתאים להתנהג כך. לכן בכיתי איתך, כי חוץ ממך, אף אחד לא יוכל לשכנע אותך שאתה באמת מושלם. לכן אני משאיר אותך לידי, כדי שאף אחד לא יפגע בך עד שתבין את זה בעצמך. אני משאיר אותך לידי, כדי שאף אחד לא יהרוג לך את התקווה. אתה יודע, אהרון אמר לי, דניאל, אפילו היום, אחרי כל כך הרבה שנים, אני מתרגש עד דמעות כשאני נזכר בסיפור הזה. בגלל זה נהייתי מחנך, אהרון. בגלל השיחה הזאת. אחרי אותה שיחה, סיפר לי דניאל, לא השתניתי ביום אחד. זה קורה רק בסיפורים. זה לקח זמן, וגם אחרי השיחה הזאת היו לי עליות וירידות, אבל עם הבדל אחד. היה לי, אהרון, משפט להיאחז בו. היה לי אתה ילד מושלם. המשפט המתוק הזה, אהרון, שהמנהל אמר לי, העסיק אותי המון זמן. בהתחלה חשבתי שהוא אמר את זה רק כדי לעודד אותי, אבל לאט לאט התחלתי להאמין שזה נכון, ואז, אהרון, הגיע השינוי. זו הסיבה שבחרתי בחינוך. בחרתי בחינוך רק כדי לפגוש ילדים כמוני ולברוא אותם מחדש. מי שעוסק בלברוא ילדים לא נשחק, הוא עסוק בלאפשר לילדים שהעולם לקח מהם את האמונה בעצמם, לחזור ולהאמין בעצמם. הוא עסוק בלהיות סוג של משה רבנו. תגיד לי אתה, אהרון, משה רבנו נשחק? אחרי כל מה שהתלמידים שלו עשו לו במדבר, מה הוא אומר להם? תקרא בפרשת השבוע. בפרשת וזאת הברכה, אחרי שמשה מסיים לזכור בפני בני ישראל את כל המעללים שלהם, מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ, רגע לפני שהוא מת, מה הוא עושה? הוא מברך אותם. אתה יודע למה, אהרון? כי אחרי כל הביקורת שהוא מטיח בהם, הוא צריך להעניק להם את היכולת להאמין בעצמם. לכן, אחרי שבפרשת האזינו הוא מטיח בהם משפטים כמו כי דור תהפוכות הם הבנים לא אמון בם, הוא מברך אותם ועוזר להם לגלות את הכוחות העצומים שטמונים בהם. לכן, ללוי הוא אומר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. את בנימין הוא הופך לידיד השם. ליוסף הוא מעניק קרני ראם, ואת גד הוא ממשיל ללוי. למה? כדי שלמרות כל מה שהם עשו במדבר, ולמרות כל הביקורת והתוכחה, לפני שהוא נפרד מהם, הוא אומר להם משפטים שנועדו להעצים אותם, להראות להם שלמרות הכל, הוא מאמין בהם, שלמרות הכל יזכרו שהם ילדים מושלמים, שהם מסוגלים להיות כאלה, שיש בהם את זה. תגיד לי אתה, אהרון, מה נתן לעם ישראל את הכוח לעבור גלות כל כך ארוכה ולנצח? הביקורת או הביטחון שיש בהם את היכולות שמשה לימד אותם? לכן התורה מסתיימת בבזאת הברכה, כדי שכל מי שלומד תורה ידע שלא משנה מה המורים שלו אמרו לו, הוא מסוגל. ללמד אותו שגם אם המורים שלו לא מאמינים בו, משה רבנו מאמין בו ועוד איך. התורה מסיימת בבזאת הברכה כדי להזכיר לכל ילד מאיתנו את מה שהמנהל שלי אמר לי, אמר דניאל. להזכיר לו שהוא ילד מושלם, ושלילד מושלם עם כל כך הרבה כישרונות, לא מתאים להתנהג כך. כשדניאל סיים, חברים, הוא שתק כדי להירגע מסערת הרגשות שהסיפור הזה עורר בו, ואז הוא חייך. אתה יודע, אהרון, הוא אמר לי, אחרי שנים, כשפגשתי את המנהל שלי, הזכרתי לו את הפגישה בינינו, והוא זכר אותה בדיוק כמוני לפרטי פרטים. כששאלתי אותו איך הוא לא שכח אותה, למרות אלפי התלמידים שאמרו אצלו, ואיך הוא ידע כל כך במדויק מה אני מרגיש באותו זמן, ומאיפה הוא הביא את הדמעות לשיחה שלנו, הוא גילה לי. אני, דניאל, אמר המנהל, הייתי ילד כמוך בדיוק, אבל דבר אחד שהיה לך, לא היה לי. לי לא היה מנהל שיבכה איתי וייתן לי את הכוחות שהענקתי לך.
לא היה לי מנהל שיאמר לי שאני ילד מושלם. אני, דניאל, הייתי צריך לומר זאת לעצמי. לכן נהייתי מנהל. רק בגלל ילדים כמוך וכמוני, בשביל שילדים כמוך וכמוני, יהיה מי שיזכיר להם שלמרות הכל, הם ילדים מושלמים. שבת שלום.